בוקר טוב חברים. בוקר טוב. שני מזמור is קוף למד א'. הלכה, that we mentioned yesterday, that if somebody got and he did a mistake, and instead of saying the עמידה of Shabbat, אמר, אתה אחד בשמך אחד, או אתה קידשת, או ישמח משה, he said, אתה חונן אדם דעת, הלכה, that we mentioned yesterday, that you have to finish that beracha and go back to the regular amidah. זה מה שאת פה אמרנו. בואו נמשיך עוד על אותו הלכה. בוודאי, בוודאי שאדם that forgot והתפלל על שבת תפילה של חול, בוודאי שלא יצא את החובה. Meaning, even though we learned that מעיקר הדין אדם היה צריך to pray a regular amidah, and therefore, אם טעה, he has to finish the beracha, רוצה לדעת שאם אדם טעה and he said the regular תפילת חול, that doesn't mean שהוא יצא תפילת עמידה של שבת, and therefore הוא יצטרך to finish, to say עמידה של שבת. And why is it? פשוט. It's only because שהוא לא הזכיר שבת. He didn't mention any ברכה של שבת during his עמידה. That's הלכה א'. הלכה ב', מה הדין לגבי שליח ציבור? שטעה. שליח ציבור טעה, and he said במקום את התפילה של שבת, אמר, אתה חונן לאדם דעת, ומלמד ראש בן אמר, what are you doing? And by the way, היה פעם פה מקרה שסברי פתח את הסידור, וזה היה ביום חול, ואמר את הערבית של Friday night. So sometimes אנשים don't pay attention, שפולחים סידור, אבל פעלה, ופוס עלינו סוכת שלו, איפה הלכת? אומרת, קורא שאדם, הוא לוקח לפעמים סידור, חלק פעלה לנים וקורא, יש פה טעות. אז מה הדין? אז תשליח ציבור, has to finish the ברכה, or no, he has to stop and go back to the Shabbat. So חברים מקרים את ההלכה is, that if שליח ציבור did a mistake, he does not finish that ברכה, he has to stop מאיפה שהוא נמצא, and he has to go back to תפילת שבת. Why? Two reasons. This is number one, משום תורח ציבור. מה תורח ציבור? שמור מה זה תורח ציבור, נשתלו מה זה תורח ציבור. We mentioned, ההלכה אומרת בינות, בעיקר הדין, we were supposed to say, a regular עמידה, even on Shabbat. But because we had a wrong תפילה, החכמים האלה צורת, הם צריכים לפני דין ברכות, וגם צריכים ברכות. Right? Okay, so that's the תפילה של שבת. Therefore, מכיוון שהשליח ציבור, הוא עצמו טעה, אז הדין הוא מכיוון שזה תורח ציבור to finish בברכה, אמרו חכמים, stop here, go back to your עמידה. That's טעם number one, משום תורח ציבור. עוד טעם נוסף, not only משום תורח ציבור, his עמידה, he already יצא איתו חובה, when he did תפילת לחש. When he did תפילת לחש, הוא מצד תפילת עמידה, he already finished. הוא כבר קיים את ה... you know, he's done. החזרה זה היה תיקון פודורוס אותו זמן, בפרה וכדומה. So therefore, מכיוון שמכן הדין, he already יצא את החובה, therefore, אם הוא עשה mistake בחזרה, הוא לא צריך, he doesn't have to finish, א', הוא לא עשה, as we just mentioned, משום תורח ציבור, דבר נוסף, משום שהוא already, he's on עמידה, הוא כבר יצא את החובה already בתפילת הלחש. דבר נוסף, דבר חשוב מאוד, sometimes אנשים מתפללים בלי סידור, הוא מתחיל על פריידי, וכל כך אתה קידשת, אתה אחד, ושמחה אחד, ושמחה נכנסה אליי, קיצור, אברהם יגיד, יצחק ילנה, קיצור, אמר תפילת מנחה, במקום פריידי עיניים, אמר תפילת מנחה, מה ההלכה? חוזר, לא חוזר, מה הדין? אז תשמעו דעתו, פריידי נייט, אין שחרית, אין Minha, if he did a mistake and he finished the bracha till modim, lo chozer. Lama lo chozer? Because the main bracha of Shabbat is Retzena b'mnochatenu, Kedeshenu b'mitzvotecha. And that piece you have in all the amidot shel Shabbat. And therefore, im omar Retzena b'mnochatenu, it doesn't make no difference im zayah Retzena b'mnochatenu of Friday night,
או שבת מורנינג, או מנחה של שבת. בוודאי צריך את התפילה הנכונה, but if we already finished the ברכה, you do not have to go back, because the main תפילה של יצא מנוחתנו, he did והוא יצא את החובה. The question is going to be תפילת מוסף. תפילת מוסף אנחנו אומרים, יום השבת של שני כבשים בין השנה. And instead of mentioning שני כבשים, הזכיר משהו אחר לגמרי. question is, מה הדין בתפילת מוסף? אם אדם בתפילת מוסף אמר תפילת שחרית, האם יצא ידי חובה או לא יצא ידי חובה? לא יצא. מחר אנחנו נראה בהדרשת ברח. סליחה.